שלום לדוקטור מיכאל שראל. שלום. מפורום קהלת לכלכלה, לשעבר הכלכלן הראשי במשרד האוצר, ואתה מפרסם היום ניתוח מקיף של שוק הדירות הישראלי, ללא ספק נושא רותח. אני רוצה דווקא להתחיל מהדבר הכי רותח בשוק הדירות הישראלי, מתנהלת בימים אלה, אתמול בעצם נפתחה הגרלה, ל-10,000 יחידות דיור שהמדינה מוכרת בהנחה, בהנחה מאוד משמעותית, עד מיליון שקל, אולי אפילו קצת יותר, ואתה אומר, המדינה צריכה להימנע מהתוכניות האלה שמגבירות הביקושים ובעיקר מזיקות לכלכלה. אבל אם אני רוצה דירה, בשבילי זה אחלה, למה אתה מקלקל לי את החגיגה? כן, נכון, מי שקונה דירה בהנחה, אז יכול להיות שהוא מקבל משהו מהרכישה הזאת, הוא מקבל איזושהי תועלת. בדרך כלל התועלת שהוא מקבל היא יותר קטנה מהעלות של הסבסוד הזה. כלומר, אם נותנים לך 300,000 שקל הנחה למשל רכישת דירה, אז הציבור משלם על זה 300,000 שקל כדי שאתה תוכל לקנות דירה. התועלת שאתה מקבל מזה בדרך כלל היא הרבה יותר קטנה מ-300,000 שקל. איך זה? כי אם היו נותנים לך 300,000 שקל ביד, היית עושה דברים אחרים. יכול להיות שהיית קונה דירה לא חדשה, אולי דירה יד שנייה. אולי היית קונה דירה במקום אחר לגמרי, לא במקום שיש מבצע. או אולי בכלל היית משקיע את זה בדברים אחרים. אולי היית ממשיך לגור בשכר דירה, והיית משקיע את עצמו זה ב... כן, מקים עסק, עושה פעולות אחרות שגורמות לך תועלת וענה. אז אם היית צריך לבחור אם לקבל ביד סכום מסוים או אם לקבל את ההנחה הזאת, כנראה שהיית אומר שההנחה הזאת שווה לך אולי 100,000, אולי 200,000, בטח לא 300,000. אבל...